חוגי יהודה חגייך, שלמי את נדרייך, כי מעולי רגלייך, בשביעי בחג הסוכות. בואו נשתחווה ונכרעון נברכו לפני יהוה עופנו. ברוך אותו יהוה, אלוהינו מלך העולם, ועל אשר קודשתנו במשרותיכו וסביתנו ללבש ארבע כנפות בסיסית. ויסתווינו יהוה לעשות את כל החוקרים האלה, לראות יהוה אלוהינו, לטוב לנו כל היומים, לחיותנו כהיום הזה, וסתכרות יהיה לנו, כי נשמור לעשות את כל המשרו הזאת, לפני יהוה אלוהינו, כאשר עשיוונו, מגיד דברו ליעקב, חוקרו משפטו לישראל, לרשו חין לכל גוי, ומשפוטים בא לדעום, הללויו, כל הנשמות תהלליו, הללויו. ברוך יהוה לעולם, מי אנוכי עופר ואפר עמו את הולכה, הבל ועריק, שאזכה לעמוד בתפילו לפני המלך הגדול והנורא, רום ונפש שמו, מלך מלכי המלוכים, יהוה קדוש ברוך הוא, רעילת כל הרעילות וסיבת כל הסיבות, אלא בי שעני על רחמו הרבים, וחסדו הגדולים, שהוא מרחם עד בריאותו ורוסה בתפילות ובתחנונים של עבדו, כמו שנאמר. קרוב יהוה לכל קוראו, לכל אשר יקראו באמת. רצון יראו יעפה, ואת שעתם ישמע וישיעם, שומע תפילו, עודי חוקו בשור יבואו. אשר יושבי ביתך עוד יעלו חוסלו. בואו נשתחווה ונכרעון נברכו לפני יהוה עופנו. תיקון תפילותי, כדורת לפוני, חוק מפעה כפיים, מנחת קורב, שיטו יהוה שמרו לפי, ניסרו על דל שפותוי, אדוני שפותי תפתוח, ופי יגיד תהילותך, תהילת יהוה ידבר פי, ויבורך כל בשורשים קודשו, לעולם ועד. יהוה שמעות תפילותי ושועותי אליך טובו שלח אורך ועמיתך המו יונחוני יביאוני אל הר קודשך ואל משכנותך מה ידידו משכנותך יהוה סבות נחשפו רם קולתו נפשי לחסרות יהוה ליבי ובשורי ירננו אל אל חוי גם סיפור מוס ובית ודרוקן לו אשר שוטו אפרוחיהו את מזבחותיך יהוה סבות מלכי ואלוהוי, אשרי יושבי ביתך, עוד ילו חוסלו, אשרי אדום עזבוך, מסילו בלבבום, עוברי בעמק אבוך, מעיון ישיתו, גם ברוך יעדי מורה, ילכו מחייל אל חייל, ירואה אלוהים בסיון, יהו אלוהים סבאות, שמעות תפילותי, האזינו אלוהי יעקב סלו. מורינינו ראי אלוהים, והבית בני משיחך, כי טוב יום בחסריך מאולף, בוחור תסתופף בבית אלוהי, מדור באו לרשע, כי שמש ומורין יהו אלוהים, חן וכבוד, ייתן יהו, לא ימנע טוב להולכים בתומים, יהו סבות, אשרי אודום בו תיח בוך. ברוך יהוה לעולם
קומו בורכו את יהוה אלוהיכם מן עולם עד העולם. ויבורכו שם כבודכו ומרומם על כברכו ותילו. שאו ידיכם קודש ובורכו את יהוה. בורכו עמים אלוהינו והשמיעו כל תהילותו. במקהלו בורכו אלוהים אדוני ממקור ישראל. ביהוה יסתקו ויתהללו כל זרעי ישראל. יראה יהוה הללו כל זרעי יעקב כבדו וחרום ממנו כל זרעי ישראל. שומי על תפילו עודכו כל בשור יבואו כי שומי על אל אביונים יהוה ותסירו לו בזו כי לא בוזו ולא שקרס עינות עוני ולא הסתיר פונו ממנו ובשווה עוי לא שומע שמע יהוה כל יקרו וחונני וענני שמע יהוה וחונני יהוה היה עוזר לי יהוה קרותי חוכו שולי האזינו קולי בקור אילוך בקוראי ענני אלוהי סדקאי בשר ירחבתו לי חונני ושמע תפילותי שמע ישראל יהוה אלוהינו יהוה אחד עודך אדוני אלוהי בכל לבבי ואכבדו שמחו לעולם יהוה שמחו לעולם יהוה זכרו לדור ודור יהוה בחכמו יסוד אורס כונן שמיים בתבונו יהוה בהשמיים חסדכו אמונותך עד שחוקרים יהוה בשמיים הכין כסאו ומלכותו בקומה שלו יהוה אדוננו מאדיר שמחו בכל האורס אשר תנו הודכו על השמיים יהוה אין כמוך ואין אלוהים זולותך בכל אשר שומענו באוזנינו מאין כמוך יהוה גדולתו וגדול שמחו בגבורו מי לא ירחו מלך הגויים כי לכו יאותו כי בכל חכמי הגויים ובכל מלכותו מאין כמוך וסדקותיכו אלוהים עמורו משהו עושית הרדלות אלוהים מחומוכו מחומוכו באלים יהוה מקומוכו נדור בקודש נורות תהילות עושי פלא אתו אל עושי פלא ודעתו ועמים עוזכו יהוה לא הייתו רוממכו ודשמכו כי עושיתו פלא עשות מרחוק אמונו אומן תושל חושך ואילוי לו בו תרמוס כל חייתו יוער מונה מספור לו כוכבים לכולם שמות יקרו לכל יום אף לכל לילה אתו חינות אומור ושומש אתו הסבתו כל גבולות אורס קיס וחורפתו יסרתום כי גדולתו ועושי נפלאות אתו אלוהים לבדך אתו יהוה לבדך אתו עושיתו את השמיים שמהשמיים וכל סבאום האורס וכל אשר עולהו הימים וכל אשר בוהם ואתו מחיה את כולם וסבא השמיים לכל משתהווים גם אנחנו נעבוד את יהוה כי הוא אלוהינו זה אלי וענוהו, אלוהי אובי ורממנהו, אליאתו ועודקו, אלוהי ארוממקו. הודו לי יהוה כי טוב, כי לעולם חסדו, הודו לאלוהי אלוהים, כי לעולם חסדו, הודו לאדוני אדונים, כי לעולם חסדו, לעושי נפלא וגדולות לבדו, כי לעולם חסדו, לעושי השמיים בתבונו, כי לעולם חסדו, לרוקח אורס על המים, כי לעולם חסדו,
לרופאי הורים גדולים, כי לעולם חסתו, את השמש לממשלת ביום, כי לעולם חסתו, את היורח וכוכבים לממשלו בלוילו, כי לעולם חסתו, למכי מצרים בבחוריהם, כי לעולם חסתו, ויוסף רעים מתוכם, כי לעולם חסתו, ביוד חזקו ובזרוע נטויו, כי לעולם חסתו, לחוזר ים סוף, לגזורים, כי לעולם חסתו, ויעביר ישראל בתוכו, כי לעולם חסתו, ונער פרעה וחילו בים סוף, כי לעולם חסתו, למוליך עמו במדבור, כי לעולם חסתו, למכי מלוכים גדולים, כי לעולם חסתו, ויהרוג מלוכים אדירים, כי לעולם חסתו, לסיחון מלכו אמורי, כי לעולם חסתו, ולעוג מלך הבשון, כי לעולם חסתו, ונותן הרסום לנחלו, כי לעולם חסתו, נחלו לישראל עבדו, כי לעולם חסתו, שבשפלנו זוכר לנו, כי לעולם חסתו, ויפרקנו מסורנו, כי לעולם חסתו, נותן לחם לכל בשור, כי לעולם חסתו, הודו לאל השמיים, כי לעולם חסתו. יהי חסדך יהוה עלינו כאשר ייחלנו לך. ברוך יהוה לעולם. ויאמר אלוהים ישרסו המים שרס נפש חיו, ועוף יעופף על האורס, על פני רקיעה השמיים, ויברו אלוהים את התנינים הגדולים, ואת כל נפש החיו הורמסת, אשר שרסו המים למיניהם, ואת כל עוף כנוף למיניהו, וירא אלוהים כי טוב, ויבורך אותם אלוהים לאמור, פרו ורבו ומילאו את המים בימים, והעוף ירב באורס, ויקרב ויבוקר יום חמישי, הנה אלה כסות רוחו, ומה שמס דובור נשמע בו, ורעם גבורתו מידבונון, מי יספר שחוקרים בחוכמו, ונבלי שומעים מי ישקיב, מי ימלא גבורות יהוה, ישמיע כל תהילותו, מי לא יודע בכל אלה, כי יד יהוה עושתו זאת. מורבו מעפיך יהוה, כולם בחוכמו, עושיתו מלא אורס קניונך. מה גודלו מעפיך יהוה, מאוד עמק ומחשבותך. יודעתי ככל תוכל, ולא יבוסר ממך מזימו. כי אני יודעתי ככל על יהוה, ואדוננו מכל אלוהים. כל אשר חופש יהוה עושה בשמיים ואורס בימים וכל תאומות. טוב להודות לי יהוה וזמיר לשמחו עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונותך בלילות. מזמור לתודו ריעו לי יהוה כל האורס. עבדו את יהוה בשמחו באו לפנו ברננו. דעו כי יהוה הוא אלוהים, ועושנו ולא אנחנו, עמו וסמרתו. בואו שעו בתודו, חסר אותו בתילו, עודו לו ברוך הוא שמו. כי טוב יהוה לעולם חסדו, ועדור ודור אמונותו. ראש דברכו אמת, ולעולם כל משפט צדקך. עתו סיווי תופי קודך, לשמור מאוד. וידבר יהוה אל משה לאמור, שאו את בני ישראל ואמרתו עליהם, את קורבני לחמי לישי, ריח נכוחי תשמרו להקריב לי במועדו. ואומרתו להם, זהו אישי אשר תקריב ליהוה, כבופים בני שנות אמימים, שניים ליום עולות ומיד. את הכבש תעפה בבוקר, ואת הכבש השני תעפה בין החובועים. ועשירית הויפו סולת למנחו, בלולו בשמן קוטית רביעית ההין. עולה תומיד עשויו בהר סיני, לריח ניחוח אישה ליהוה. ונזכור רביעית ההין הכבש הויחוד, בקודש הסיך נסך שיחר ליהוה. ואת הכבש השני תעפה בין החובועים כמנחת הבוקר נזכור תעפה אישי ריח ניחוח ליהוה. ובעלות
אהרון, את הנרות בין החרפיים יקדירנו, כדור תומי לפני יהואל דורותיכם. ולעמוד בבוקר, להודות וללל יהואל וכן לא חורב. הללו שם אלוהים בשיר, ורד אלינו בתודו. הללויה, שירו לי יהוה שיר חדש, תהילו אותו בכלל חסידים, ישמח ישראל בעופו, בני ציון יורילו במלכום. יהללו שמו במוחול, בתוף וכינור יזמרו לו, כי רוסה יהוה בעמו, יפואר ענועים בישועו. יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משקי בוטום, רוממות אל בגרונום וחרב בפיו ביודום. לעשות נקומו בגויים, תוכחות בלאומים, לאסור מלכם בזקרים ונכבדם בחבלי ברזל. לעשות בהם משפט כתוב, הדרו לכל חסידו, הללויה. ברוך יהוה לעולם, ועתו מה נאמר אלוהינו אחרי זאת, כי עזבנו מסודך, חוטונו עם אבותינו, העווינו הרשענו, חטונו ועווינו, הרשענו ומורונו, וסור ממסודך וממשפטך, מה נדבר ומה נסתדוק, כי בחוטאינו ועוונות אבותינו ירשנה, ועמך לחרפו לכל סביבותינו, שובת מפף ליבנו, נהפך לאבל מחלנו, נופלו עדרת ראשנו, אוי נולנו כי חדונו, על זה היו דווה ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הר סיון ששומעים, שעולים הילכו בו. ברוך יהוה לעולם, אני קרותי חוקי תענני אל, את אוזנך לי שמה אמרותי, יהוה קרותי חוכו שולי, האזינו קולי בקורי לך, תיקון תפילותי, כדור לפניך, מפה כפיים מנחה קורב, שיתו יהוה שמרו לפי, נסרו על דל שפותוי, אדוני שפותי תפתוח, ופי יגיד תהילותך, כי לא תחפוז זבח ואיתנו, עלו לא תרסה, זבחי אלוהים, רוח נשברו, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה, היטיב אביר אסונך וציון, תבנה חומות ירושלים, עוז תחפוש סבכי סדק עלו וחוליל, עוז יעלו על מזבחך ופורים, ועורבו ליהוה מנחות יהודו וירושלים, כי מעולם וכשנים קדמוניות. ברוך יהוה לעולם, הובו לי יהוה משפחות עמים, הובו לי יהוה כבוד ועוז, הובו לי יהוה כבוד שמו, שאו מנחו ובאו לחסר אותו, השתחוו לי יהוה בהדרת קודש, חילו מפונו כל האורף, כי מבשחר כי ערוך לי יהוה, יתמה לי יהוה בבני אלים, הובו לי יהוה בני אלים, הובו לי יהוה כבוד ועוז, הובו לי יהוה כבוד שמו, השתחוו לי יהוה בהדרת קודש. כל יהוה על המים, אלו כבוד הרעים, יהוה על מים רבים, כל יהוה בכוח, כל יהוה בהודור, כל יהוה שובר ארוזים, וישבר יהוה את ארזי הלבונון, וירקידים כמו עיר לבנון ופריון כמו בן רעימים, כל יהוה חוסי בלבות אש, כל יהוה יוכיל מדבר, יוכיל יהוה מדבר קודש, כל יהוה יחולל איילות, ויחשוף יעורות וביכולו, כולו אומר כבוד. יהוה למבול יושב, וישב יהוה מלך לעולם, יהוה עוז לעמו ייתן, יהוה יברך את עמו בשלום. ברוך יהוה לעולם. הללויה, עודי יהוה בכל לבב. בסוד ישורים ועדו, גדולים עפי יהוה דרושים לכל חפשיהם. הודו אדור פעלו וסדקותו עומדת לו עד, זכר עפו לנפלאותו, חנון ורחום יהוה, דרף נותון לראו, יזכור לעולם בריתו,
כוח מעפוי גיד לעמולות אלוהם נחלה גויים, מעפי יודו אמת ומשפוט נאמונים, כל פיקודו סמוכים לו על לעולם, עפויים באמת ויושר, פדו שלוח לעמו סיוו לעולם ברתו, קודוש ונורו שמו, ראשית חוכמה יראת יואפי חטב לכל עפיהם, תהילותו עומדת לו עד. ברוך יהוה לעולם. יהוה בציון גדול ורום הוא על כל העמים. ברוך יהוה אלוהי ישראל מהעולם ועד העולם. כי ישר דבר יהוה וכל מעפהו באמונו ראש דברכו אמת ולעולם כל משפט צדקיכו אתו סיוויתו פקודיכו לשמור מאוד גל עיני והביטו נפלות מתורותיכו טובתו ומיטיב למדני חוקיכו טוב לי תורת פיכו מאלפי זהוב וחוסף ברוך אותו יהוה למדני חוקיכו צדקותיך צדק לעולם ותורתך אמת ברוך אותו יהוה אלוהינו מלך העולם על אשר החייתנו וקיימתנו וגעתנו ושלום לזמן הזה אלה מועדי יהוה מקרוי קודש אשר תקראו אותו במועדום אך בחמישו עפו יום לחדש השביעי בעוספיכם את תבואת האורף תוכו גואל חג יהוה שבעת ימים ביום הראשון שבוטון וביום השמיני שבוטון וקחתם לוחם ביום הראשון פרי עז הודור כפות תמורים וענף עז עובות וערבי נוחל ושמחתם לפני יהוה אלוהיכם שבעת ימים וחגותם אותו חג ליהוה שבעת ימים בשונו חוקת עולם לדורותיכם בחדש השביעי תוכו גואל אותו בסוכות ישבו שבעת ימים כל האזרח בישראל ישבו בסוכות למען ידעו דורותיכם כי בסוכות הושבתי את בני ישראל והוציאי אותו מארץ מצרים אני יהוה אלוהיכם וידבר משה מועדי יהוה אל בני ישראל שלוש רגולים תחוג לבשונו וחג הקוסיר בקורי מעפיך אשר תזרע בשודה וחג הוסיף בסית השונו ואוספך מעפיך מן השודה שלוש פעמים בשונו יראה כל זכורך אל פני יורדון יהוה וחג שבועות תעשיך בקורי קסיר חיתים וחג הוסיף תקופת השונו שלוש פעמים בשונו יראה כל זכורך אל פני יורדון יהוה לישראל כי הוריש גוי מפונך וירחבתי הגבולך ולא יחמוד איש את הרסכו, בעלותיכו לראות את פני יהוה אלוהיכו שלוש פעמים בשונו. חג הסוכות תעפה לך שבעת ימים, באוספך מגורנך ומקבחו. ושמחתו בחגיכו, הטוב בנך וביתך, ועבדך ועמותך, והלוי והגר ויתום ואלמנו אשר בשעריך. שבעת ימים תחוג ליהוה אלוהיך במקום אשר יבחר יהוה, כי יברכך יהוה אלוהיך בכל תבואותיך ובכל מעפי ידיך. ואויתו אך שומח שלוש פעמים בשונו יראה כל זכורך את פני יהוה אלוהיך במקום אשר יבחור בחג המסות ובחג השבועות ובחג הסוכות ולא יראה את פני יהוה ריקום איש כמתנה יודו כברכת יהוה אלוהיך אשר נתון לך אושירו לי יהוה בחיוי אזמרו לאלוהי בעודי אוהב יהוה שערי ציון מכל משכנות יעקב נכבודות מדבור בוך עירו אלוהים סלו אז כי רהבו בו וליודעוי הנה פלשת וסור עם כוש זה יולד שום וציון יאמר איש ואיש יולד בו והוא יכונה העליון יהוה יספור בכתוב עמים זה יולד שום סלו ושורים כחוללים כל מענוי בוך ברוך יהוה לעולם אלה אזכרו ואשפכו עלי נפשי כי עבור בסך את הדם עד בית אלוהים בכל רינו ותודו מון חריג וברוב עווננו ועוונות
אבותינו, בית יהוה חורב ושומם, ומעיר אלוהינו מסורו לנוכרים ולזורים, ודורכי עולר הרודם שוממין, כאשר כותוב בקרינותינו, דורכי סיון הבילות, מבלי בואי מועד, כושר עורי השוממין, כהני עוני נוחים, בתולותי הולרות והימר לו, הוי הריאל הריאל, קריית חונו דוויד, ספו שונו על שונו חוקים ינקפו, ועסיקותי לאריאל, ורואי אותו תניו וניו, ואיתו לי כאריאל, וחוניתי חדור עולייך, וסרתי עולייך מוסוף, ואקרימותי עולייך מסורות, ושופלתי מי ארץ תדברי, ומעופרתי שח אמרותך, והיו כאוב מארץ קולך, ומעופר אמרותך תספסף, ואותו קמת דברכו אשר דיברתו על ידי נביאךו, ואויו ביום אונום אדוני והבאתי השמש בשעורים, וחשכתי לו אורס ביום אור, והופכתי חגיכם לאבל, וכל שיריכם נקרינו, ועליתי על כל מותניים שוק ועל כל ראש כוחו, ושמתי כאבל יוחד ואחרתו כיום מור. וישפטי כל מפפו, חוגו, חודשו, ושפרתו, וכל מועדו, קורא בו כל שמחו, גולו מפפו אורס, שובת מפפ סטופים, חודה שעון עליזים, שובת מפפ כינור, ויהי לאבל כינורי, ועוגו בי לכל בוכים, שובת מפפ ליבנו, נפח לאבל מחולנו, נופלו עדרת ראשנו, עוינו לנו כחבונו, עזה היו דוי ליבנו, על אלה חושכו עינינו, על הר סיון ששומם, שועלים הלכו בו. ואתו צדיק על כל הבוא עלינו, כי אמת עופיתו ואנחנו ירשונו, שוב מי חרון אפכו, וינחים על רואו לעמכו, שוב למען עבדיך, שבתי נחלותיך, השיבנו יהוה אליך ונושו בו, חדש יומנו כקדם, וסולחתו לעוננו ולחטאתנו ונחלתו, ברוך יהוה לעולם. לומו אלוהים זנחתו לו נסח, יעשן אפכו בשמעתך, זכו עדותך, קרנית קדם גלתו שבט נחלתך, ארסיין זה שכונתו בו, הורים אף עמך למשות נסח, כל הרע אויב בקודש, שורו שריך בכל מועדך, שומות אותו מותות. יוודע כמביא למעלה בסבוך עז קרדמות ועתו פיתוחיה יוחד בחשיל וחילופות ילומון שילחו ביש מקדושך לאורף חילול משכן שמך אומרו וליבום נינום יחד שורפו כל מועדי אל באורף אותותינו לא ראינו אין עוד נביא ולא יתונו יודע עדמו עדמותה אלוהים חורף שר ינעיס אויב שמחו לא נסח לא מותו שב ידכו ומינכו מקרב חיקכו חלה, ואלוהים מלכים מקלם פועל לשועד בקרב האורף. עתו פורתו ורזך היום, שיברתו ראשי תנינים על המוים, עתו רססתו ראשי ליוייתון, תתננה מוחו לעם לשים. עתו וקעתו מעיון ונחל, עתו ושתו נורות עיתון, לכל יום אף לכל לילה, עתו חינותו מאור ושומש, עתו הסבתו כל גבולות אורף, קיץ וחורפתו יסרתום, זכור זאת אויב חרף יהוה, ועם נבון יעשו שמך, אל תיתן לחיית נפש תורך, חיית עניך, אל תשכח לו נסח, הבית לברית, כמו לאום מחשקי ארץ, נאות חומוס. אל יושב דך נכלום, עוני ואביון יעללו שמך, כמו אלוהים רבו רבכו, זכור חרפתכו מני נבול כל היום. אל תשכח כל שעורך שעון קומך עולה תמיד. הודינו לכו אלוהים, הודינו את קרוב שמך סיפרו נפלאותיך. כי אקח מועד אני מישרים אשפוט.
נמרים ארץ וכל יושביו, אנוכי תיקנתי עמודי הוסלו, אמרתי לעוללים אל תהלו, ולראש הרעים אל תורימו קורן, אל תורימו למרום קרניכם, תדברו וסעור עתוק, כי לא ממוסו ומקרוב, ולא ממדבור הורים, כי אלוהים שופט, זה ישפיל וזה יורים, כי חוס ביד יהוה ויין חומר מעולי מסך ויגר מזה אך שמרי ימסו ישתו כל רשעי אורף ואני אגיד לעולם אזמרו לאלוהי יעקב וכל קרני רשעים ערדיה תרוממנו קרנו סדיק ברוך יהוה לעולם נודע ביהודו אלוהים בישראל גודל שמו ויהי בשולים סוכו ומעונותו בסיון, שומר שבר שפי קושת, מורין וחרב מלחמה סלו, נאורתו אדיר מי הרי טורף, אשתולו אבירי לב, לא מושנותם, ולא מוסו כל אנשי חי ילדיהם, מגערותו אלוהי יעקב נרדום ורכב ווסוס, אתו נאורתו, ומי יעמוד לפניכו מי עוז הפכו, משומיים השמעתו דין, ארץ יוראו ושוקרתו, בקום למשפט אלוהים להושיע כל ענוי ארץ אלו, כי חמת אדום תודקו, שירית חיימו תחגור, נדרו ושלמו ליהו אלוהיכם כל סביבו, יובילו שיין על מורו, יבשר רוח נרידים נורו למלכי אורס. ברוך יהו לעולם, שומחתי באומרים לי, בית יהוה נלך, עומדות היו רגלינו בשעורייך ירושלים, ירושלים הבנויו כעיר שחוברה לו יחדו, ששום עלו שבתים שבטי יהו עדו לישראל, להודות לשם יהוה, כי שומו יושבו כסאות למשפוט, כסאות לבית דוד, שעלו שלום ירושלים, ישלויו אוהבייך, יהי שלום בחילך, שלוו בארמנותייך, למען חי ורעי, אדבר עונו שלום בוך, למען בית יהוה אלוהינו, אבקשו טוב לוך. הושיענו יהוה אלוהינו, וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשךו, להשתבח בתהילותךו. ברוך יהוה אלוהי ישראל, מן עולם ועד עולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם. אדוני מענתו יתולון ובדור ודור, בטרם הורים ילדו ותחולל ארץ ותבל, ומעולם עד עולם התועל, תושב ונושע דקו, ותאמר שוב בני אדום, כי אלף שונים בעניכו, כי יום אתמול, כי עבור ואשמורו בלילה, זרם תום שינה יהיו, בבוקר כחוסיר יחלוף, בבוקר יוסיס וחולוף, לקרב ימולל ויובש, כי חולינו באפיכו, ובחמותיכו נבהונו, שאותו עוונותינו לנגדיכו, עלומינו למאור פניכו, כי כל יומנו פנו ועברתיכו, כילינו שונינו כמו ערך, ימי שנותינו בהם שיעי שנו, הם בגברות שמונים שנו, ורבם עמו הם כאוף חש ונעופו. מי יודע עוז אפיכו, וכירותיכו עברתיכו, למנות ימינו כנודע, ונביא לבב חכמו, שובו יהוה עד מותוי, והינוחים על עבדיכו. שמחנו כמות עניתונו, שנות רואינו רואו, ירואל עבדך פעולך ודורך על בניהם, והינו עמדנו אלוהינו עולנו, ומעפי יודנו כוננו עולנו, ומעפי יודנו כוננו. ברוך יהוה לעולם. אל תנאס למען שמחו, אל תנבל כיסא כבודכו, זכור אל תופיר בריתכו איתונו, זכור יהוה מאויולונו, אביתו וראי חרפותינו,
הבית משומיים וראי, מזבוד קודשכו ותפרתכו, איי קודחו גבורותכו, וממעכו ורחמכו אלי תפוקו, כי אתו אובינו, כי אברהם לא ידענו ישראל לא יכירונו, אתו יהוה אובינו גואלנו מעולם שמחו, ועתו יהוה אובינו אותו, אנחנו החומר ואתו יוסרנו ומעשה יודכו כולנו. אל תכסוף יהוה עד מאוד ולא אל תזכורון, אין הבן עמכו כולנו. הרי קודשכו היו מדבר, סיום מדבר היו אותו ירושלים שממו. בית קודשנו ותפארתנו, אשר הילו חובותינו היו לשריפת אש, וחום מחמדנו היו לחורבו. העלילה תתפק יהוה, תחשה ותעננו עד מאוד. ברוך יהוה לעולם. ותשועה צדקים יהוה מעוזם בעשרו, ויעזרם יהוה ויפלטם, יפלטם מרשועים וישיעם כי חוסו בו, ויהוה יסתקו ויתעללו כל זרע ישראל, ואתו קודש יושב תהיל על ישראל. פרוש ענן למסוך ואש לאיר לילה, סהלי ורוני יושב בציון, כי רולו בקרבך קדוש ישראל. גואלנו יהוה צבאות שמו קדוש ישראל. אוגרו הבאו לכל עולמים, אחסה בסתר כנופך עושה לו, וישמחו כל חוסי בוך לעולם ירוננו ותוסך עלינו, ויעלסו בכל אבי שמחו. יודו שמחו גודל ונורו קדוש הוא. קדוש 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 יהוה צבאות מלוך כל הארץ כבודו. ביום הוא עוקרים מסוכות דוד הנופלת, וחדרת יפרסן והריסתו עוקרים ובניתיו כימי עולם, כי בונו יהוה ציון נראו בכבודו. ברוך כבוד יהוה ממקומו, כי חלק יהוה עמו יעקב חבן חולותו, שמעלה יעקב וישראל מקוראי, אני ראשון אף אני אחרון, שמע ישראל, יהוה אלוהינו יהוה אחד, אחד אלוהינו גדול אדוננו, קדוש ונורא שמו לעולם ועד. ואהבתו את יהוה אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסורך היום על לבבך, ושנתם לבניך ודיברתו בם בשבתך בביתך ולכתך בדרך ובשכבך ובקומך, וקשרתם לאות על יהודך ורויו לתלטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזו ביתך ובשעריך, והיו אם שמו אל תשמעו אל מסורתו אשר אנוכי מסורה אליכם היום, לעבו את יהוה אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, ונאותתי מטר ארצכם בעתו יורה ומלקוש, ואוספתו לרנכו ותירושכו ויסורכו, ונאותתי עשב בשודכו לבהמתכו ואוכלתו ושבועתו, ישומרו לכם פן יפתה לבבכם, ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים והשתחוויתם להם, וחורו אף יהוה בוכם עושר את השומיים ולא ימותור, והאדמו לא תיתן לבולו, ועבדתם מהירו מעל הארץ הטובו אשר יהוה נותן לכם, ושמתם את דברי אלה על לבבכם ועל נפשכם, וקשרתם אותם לאות על ידכם, והיו לדלת עפות בין עיניכם, ולמדתם אותו מביניכם לדבר בום בשבתך בביתך ולכתך בדרך תפשך בחוב קומך, וכתובתם על מזוזו ביתך ושעורך, למען ירבו ימיכם וימי בניכם על האדמו אשר נשבע יהוה לאבותיכם נוטה אלוהם, כי ימי השומיים על האורס. ויאמר יהוה אל משה לאמור, דבר על בני ישראל ואמרתו עליהם,
ועשו להם סיסית על כנפי ורדיהם לדורותום, ונותנו על סיסית הכנוף פתיל תחילת, והיו לכם לסיסית וראיתם אותו, וזכרתם מקום מסוות יהוה ועשיתם אותום, ולא תותרו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם מקום מסוותוי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני יהוה אלוהיכם אשר עשיתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים. אני יהוה אלוהיכם. יהוה אלוהינו אל אחד אמת, ותורתו אתם עמו אמת, והר מוריה, הר מנוחה, הר נחלה, הר השכינו, הר בחירו אמת, ומקדושו בית התפילו אמת, ונביאו אמת, ומקראי קודש אמת, ומועדו אמת, וחג הסוכות הזה שבעת יומים אמת, ומצוותה וחוקותה ועדותה ומשפטה וכל דברו אמת, ויהוה אלוהים אמת, ואלוהים חיים ומלך עולם, מקראי ספוט רעש האורס, ולא יוכל רואים זעמו, ואל תסיין מפי דבר אמת עד מאוד, כי למשפטך הוא יכולתי. והיו יהוה למלך על כל האורס, ביום ההוא יהיה יהוה אחד ושמו אחד. ימלוך יהוה לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. מלכותך, מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור. כי ליהוה המלוכה, ומושל בגויים. יהוה מלך, יהוה מלוך, יהוה ימלוך, לעולם ועד. ברוך יהוה לעולם. הושע יהוה את עמך, את שירי ישראל, הושיע את עמך, וברך את נחלותך, ורעים ונפים עד עולם. ברוך יהוה לעולם. יודוך יהוה כמעפך, וחסידך יברכוך. ברוך אתה יהוה וברוך שמך, אלוהי ישראל אבינו, מעולם ועד עולם. לך יהוה הגדולה וגברו, והתפארת והנצח וההוד, ככל בשמיים ואורס. לך יהוה הממלכו, והמתנפל לכל ראש. ועושו וכבוד מלפניך, ואתה מושל בכל, וביודך כוח וגבורו, וביודך לרדי לו חזק כל הכל. ועתו אלוהינו מודים אנחנו לו, ומהלים לשם תפארתך, ואנחנו נברך יו מעתו ועד עולם, הללויה. ברוך יהוה לעולם. יהי ליבי תומים בחוקיך למען לא אבוש. יהי יהוה אלוהינו עמנו כאשר היו עם אבותינו, אל יעזבנו ואל יתשנו, להטות לבבינו אלוהו, ללכת בכל דרכו וישמור מצוותו וחוקו ומשפטו, אשר עשיוו את אבותינו. ויהיו דברי אלה אשר התחננתי לפני יהוה, קרובים אל יהוה אלוהינו יומם ולילה, לעשות משפט עבדו ומשפט עמו ישראל, דבר היום ביומו, למען דעת כל עמי האורס, כי יהוה הוא אלוהים, אין עוד. יהוה הוא אלוהים, יהוה הוא אלוהים, כי יהוה הוא אלוהים בשמיים מעל ועל ארץ מתחת, אין עוד. הוא יהוה אלוהינו בכל ארץ משפטו. ברוך יהוה לעולם. לאדוני אלוהינו הרחמים והסליחות, כי מורנו בו, כי לא על צדקותינו אנחנו מפילים תחנוננו לפניך, כי על רחמך הרבים. אדוני שמעו, אדוני צלוחו,
אדוני שיבו ועפה ידי אחר, למענכו אלוהי, כי שמחו נקרא, על עורךו ועל עמךו, שוב מחרון אפךו, וינחם על רעו לעמךו, שוב למען עבדךו, שבטי נחלתךו, השיבנו יהוה אליכו ונושו בו, חדש יומנו כקדם, וסולחתו לעוננו ולחטאתנו, ונחתנו. ברוך יהוה לעולם. חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים נהיהו, ואתם חזקו ואל ירפו ידיכם, כי יש סוחו לפעולתכם, בוני ירושלים יהוה. נדחייך רואי לכנף, בורי נפותוים, שלום, שלום לרחוק ולקרוב, אומר יהוה ורפותיו, המשל והופך לעמו ראשי שלום במרומו. יהוה עוז לעמו ייתן, יהוה ברך את עמו בשלום. ברוך יהוה לעולם. תקבל רצון תפילותי, תקבל רצון תפילותי. חזק. חג סוכות שמח ומברך על רוב ובן של קוראים ונלויהם ודומם ונספחיהם. חג אוסיף מברך וטוב ומרנין עליי, עליי ועל רוב ובו של בית ישראל. חג אוסיף שמח ומרנין, חג סוכות מברך עליי ועליכם. ישראל נושעה ביהוה תשועת עולמים, לא תיבושו ולא תקלמו עד עולמי עד. ברוך יהוה לעולם. ברוך שמחו אלוהי אלוהים ואדוני אדונים, אותו יסרטוני ברחמך הרבים, ונפח טוב בנשמו, ונתות לי חכמו ועוד עד לספר גברותיך ושורר נפלאותיך, כי אתו בורא ויוסר כל הנשמות, מפרנס מחלקי לכל,
פנימית במשפט, מחייב בחסד ורחמים רבים אותו, וכל זמן שנשמו בקרבי חיוב אני להודות לשם קודשך, להשתבח בתילותיך, אותו יהיו לבדך מלך מעולות ברוב תשבחות ותילות, משבח ומקודש בעילונים ובתחתנים אותו, אם נעמסת יחיים בעיניך, רבי תכינו אותי ועשי וקרוש אותי, ואל תבזרענו אותי, אל תחלימני, ואל תסתיר פניך ממני, כי שר לי מהיר ענני, איני עובל אותו יהיו הסבות, איני מבלעודיך, ואיני עול נפשי זולתך, כי בעל הגאולה וגברותו, וביודכו כוח וגברו, וביודכו לרדל ולחזק כל הכל. שמע יהוה וחונני, יהוה היי עוזר לי, עזרי מעם יהוה, עושי שומרי ואורס, יהינו לרוסון הריון ניבי, ואמרי פי לפוניך, יהוה סורי וגועלי. ברוך יהוה קונה שומרי ואורס, וברוך שמו לדורי דורים. ברוך מלך ישרון ופודו וברוך שמו לנסח נסחים.